זה היה יום רביעי. קסם הייתה במצב נוראי. כל הפצעים בערו לה בתוך הגוף. החומרים הכימיים שהופרשו בשתן שרפו לה את הטוסיק. כל האור התקלף. אל תשאלו. היא סבלה מכאבים איומים, היא לא הסכימה ללכת לשירותים. זה היה פשוט סיוט. היא גם אמרה לי שהיא לא רוצה להיות קסם יותר. היא רוצה להיות ילדה אחרת, ילדה בריאה. אני חייבת לעשות משהו. אני מרגישה שהיא מוותרת, אני מרגישה שאני מאבדת אותה. אני חייבת למצוא איזשהו רעיון, משהו שיחבר אותה לאמונה, לאמונה בעצמה, לאמונה שהיא יכולה לנצח את המחלה הזאת. אני חייבת לעשות משהו. מה אני עושה? מה אני עושה? שרית חדד. שרית חדד. איך לא חשבתי על זה קודם? אתם מבינים? קסם הייתה משוגעת על שרית חדד. היא הלכה לכל ההופעות שלה, הייתה במועדון המעריצים שלה, וכל החדר שלה במחלקה היה מכוסה בפוסטרים של שרית. קסם חלמה ששרית חדד תבוא לבקר אותה בבית החולים. את יודעת, קסם, אני אומרת לך שאם את תאמיני, אם את באמת תאמיני, את תראי ששרית חדד תבוא לבקר אותך בבית החולים. אני אומרת לך, אני בטוחה בזה. עכשיו אני רק צריכה לדאוג להביא אותה. תקשיב, אני חייבת ששרית חדד תגיע לבית החולים. אני לא יודעת איך אתה הולך לעשות את זה, ולהגיד לך את האמת זה גם ממש לא מעניין אותי. לא, תקשיבו, אני חייבת שהיא תגיע לפה. שבועיים? על מה אתם מדברים? הילדה שלי באונקולוגית, אין לי יומיים, מחר אני צריכה אותה פה. תקשיבי, מחר אני חייבת שהיא תגיע לפה. מה זאת אומרת היא לא פה? איפה היא? היא בחוץ לארץ? איפה? בלונדון? מתי היא חוזרת? הלילה? מעולה. והיא הגיעה. כשהיא נכנסה לחדר, קסם הייתה פשוט בעננים. היא לא יכלה להוריד ממנה את העיניים. הם צחקו והשתוללו, וקסם התנהגה כאילו, והיא הייתה ילדה בריאה. למחרת, כשהגעתי למחלקה, ראיתי בעיניים שלה את הניצוץ הזה, וידעתי שהיא חזרה לחיים. אתם מבינים? במצבים קשים, אמונה זה דבר הכרחי. וכשאני אומרת אמונה, אני מתכוונת קודם כל להתחבר לרצון לחיות. ואחר כך, כל אדם צריך למצוא עם עצמו פנימה מקום שלא תלוי בעובדות חיצוניות. מקום פנימי שאפשר לשאוב ממנו עוצמה וכוח ויכולת לעשות הבדל ולשנות את המציאות. זה שאני האמנתי, זה לא הספיק. אני הייתי צריכה שקסם תאמין, ואני הרגשתי שזה מחובתי כאימא שלה לחבר אותה לאמונה. כי אתם יודעים, בשביל ילדים, אמונה זה סוג של קסם שקורה באמת. לנו זה הצליח. עובדה, קסם עברייה. תודה רבה.